כל פעם מחדש אני צריך להגיד את זה, אבל זה לא משנה. מה שנקרא זה צריך לקרות. מחלקים את הנשקים האלה, נשק מציל חיים. היום זכינו להיות בעיר אשקלון של תומר גלם יקירי, כיתת כוננות שנייה, עוד כיתת כוננות ועוד כיתת כוננות, וזה מציל חיים. כל נשק, כל אקדח שאנחנו משחררים, שנותנים רישיונות, יכול להציל משפחה. כל נשק, כל רובי סער יכול להציל בניין. ואני אומר לאזרחי ישראל, לכו להתחמש,